לכבוד הוא לי. אני רק אומר בשני משפטים שההרפתקה שלי, שלנו, דניאלה רעייתי גם פה, התחילה מאוד במקרה, כבר לפני 35 שנים, בעקבות ספר שקראתי על האי קורפו, וכל כך התאהבתי בתיאורי נופים של האי, שנסענו לגור שנה עם המשפחה באי כדי לראות אם זה נכון. זה היה נכון. עכשיו האמת היא שעד אז לא ביקרתי אי פעם ביוון, וגם לא הייתה לי כוונה להמשיך לבקר. האי הזה יכול היה להיות גם באיסלנד. הטבע הוא שמשך אותי, אבל אתה מגיע למקום, אתה לאט לאט פוגש את האנשים, אתה מתחיל לדבר את שפתם, ונורא אהבתי. נורא אהבתי כי בניגוד למה שהרבה מאוד ישראלים חשים שהם נוסעים בעיקר בקיץ, אני יודע שהם ההפך הגמור מאיתנו. אין כמעט קו אחד שנפגש איתנו מבחינת האופי, החשיבה וראיית החיים שלהם. אני אקח שני אנקדוטות מזוויות הכי קטנות, אבל קשורות גם לנושאים אולי של אופי ושל, נקרא לזה, עסקים, אבל ממש בקטנה. לפני כ-25 שנים, 26 שנים, שהתחלתי לראות שאני מתחיל להגיע המון ליוון, שזה היה מקרי לגמרי, כי גרנו שנה בעיר, חזרנו ורציתי להמשיך בעיסוקיי כאן כעיתונאי, אבל אתם יודעים, בארץ חזרנו, זה היה ידיעות אחרונות שביקש ממני לכתוב כתבה על השנה בקורפו, התפרסם ב7 ימים, על 12 עמודים, ויום אחרי זה אתה כבר מומחה דגול ליוון. לא ידעתי כלום על יוון. אבל לאט לאט מצאתי את עצמי נורא נהנה מהנסיעות האלה, וכבר הגענו למצב שהיינו על הטיסות 20-30 פעם בשנה. וחיפשתי לצורך עיסוקיי נהג קבוע באתונה. עכשיו, אתונה של אותם ימים הייתה נורא מעניינת ונורא חביבה, זה לא אתונה של היום, גם לרעה וגם לטובה. ואני זוכר שיום אחד אני גומר איזה נסיעה של יומיים, פגישות, ואני חוזר עם מונית לשדה התעופה, והנהג נורא מצא חן בעיניי. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל נהג יווני, אם אתה קצת עובר יוונית ומעלה, 5 דקות ראשונות אתה מדבר על הפוליטיקה המקומית. בדרך כלל זה מסתכם, כמו מה שאמר לי נהג לא מזמן אגב, מה זה משנה למי בחרתי? לכל החזירים יש אותו פרצוף. ואחר כך מדברים על מוזיקה. תמיד יש להם מוזיקה. ברדיו, והנהג נורא מצא חן בעיניו, ואמרתי לו, תשמע, אני מגיע המון ליוון, עבודה, דברים אחרים, אני רוצה שנעבוד ביחד. ואני אטלפן אליך, אתה תבוא לאסוף אותי, תיקח אותי, יהיו ימים שאני צריך אותך כל הזמן, אמר לי על הכיפק. מגיעים לשדה התעופה, ואני רואה רק, אני אומר לו חשבונית. והוא נתקע. אין לו. מה זה? אומר, אבל אל תדאג, שתבוא בפעם הבאה, יהיה לך חשבונית. אני אחרי איזה שבוע וחצי הייתי צריך להגיע, טיפנתי לה באמת, הוא חיכה לי בשדה התעופה, שזה גם סוג של הישג, זה אף פעם לא ברור ביוון. ואנחנו נוסעים והוא לא מזכיר במילה אחת את החשבונית, מגיעים למלון, הוא מוריד אותי, מגיע הדורמן או הבלבוי ולוקח את המזוודה או משהו, ואז הוא אומר לבלבוי, רק רגע, ניגש אליו, אומר בואי תראה, גם מוציא מהבגז' קופסת קרטון. הוא אומר, תראה, יש פה 60 חבילות של חשבוניות, כולם חתומות, תמלא אתה כל פעם מה שאתה רוצה. עכשיו, זאת יוון במידה מסוימת בשוליים, אבל זאת גם יוון שבלי דעת, בטח אנשים שעושים עסקים, שחלק גדול מהחברות שלה בהרבה מאוד תחומים הן חברות משפחתיות. יש חלקים בכלכלה שזה מגיע עד 70% מהכלכלה באותו תחום, זה חברה משפחתית. אתה מהר מאוד לומד שמי ששולט זאת האישה. בניגוד לנו, שגם פה בחלק גדול מהמקרים האישה שלטת, הגברים ביוון מודים בזה. אנחנו עוד נלחמים מפעם לפעם. אני זוכר שיום אחד, לפני כמה שנים אני
מגיע עם איזה קבוצה של חבר'ה לסלוניקי למשהו, ואני מטלפן 3 ימים לפני זה, כי הם נורא רצו לאכול דגים, ויש איזו טברנה שיושבת על החוף, שעושה דגים טוב, ששייכת לזוג מבוגר, והוא עונה לי, יוגו. ואני אומר, יוגו זה ירון, אני ביום, עוד 2-3 מגיע, אני רואה ב9, אנחנו נהיה 10, 12, 14 איש, לא משנה. אנחנו באותו יום לוקחים את טבן שעמד לרשותנו, ונוסעים לשם, והמקום סגור. ואני מתקשר, ואז היא עונה לי, ואני אומר לה, תגידי לי, אני סגרתי, אמרתי, מי סגרת? אמרתי, עם יוגו. היא אומרת שחמור סוגר דברים עם חמור, זאת התוצאה. ובכלל, האישה היוונית, בהתייחסות שלה לגבר, בטח בעסקים המשפחתיים, ובאופן כללי שגבר ובקבוק רוזו זה אותו דבר, כי שניהם ריקים מהצוואר למעלה. ובזה היא מסכמת את הדברים. אבל אם נעזור את הצד החייכני של הדבר, יש משהו שתמיד למדתי שאתה ניגש ליוונים, וזה אולי אחת הטעויות הנפוצות שאני רואה באנשי עסקים ואנשים שבאים למטרות אחרות ביוון, זה הצורך הנואש של היוונים שתתייחס אליהם. יש להם רגשי נחיתות. יש להם רגשי נחיתות כי החלק הגדול של חייהם זה העבר, והם נורא צריכים במפגשים איתם, שתראה שאתה מתעניין בהם, בתרבות שלהם, בהיסטוריה שלהם. רבותיי, זה פותח דלתות ברמות ששום דבר אחר לא יפתח לפעמים. אני מכיר את הסצנות האלה של אנשי עסקים שנוסעים עם עורכי דין במטוס, ואני פוגש אותם, וזה וזה, ואנחנו הולכים, יש לנו 2 פגישות, אנחנו היום בערב חוזרים למחר, והכל נחמד וזה, ואחרי חודש-חודשיים מטלפנים אליי, איך זה שזה, וזה שום דבר לא קורה. סיגה. לא, גם סיגה, וגם אני אומר, תגידו לי, נכון שהוא לקח אתכם למסעדה הכי טובה באתונה? בטח. ונכון שהוא אירח אתכם זה, הוא הכניס אתכם הביתה? לא. אם הוא לא הכניס אתכם הביתה, אתם יכולים לחתום לפעמים חוזה של 200 עמודים. עם 20 עורכי דין לא יעזור לכם, כי הבית זה מקדש ביוון. ולכן הוא יעדיף לקחת אתכם ולהוציא עליכם טונות של כספים מסביב, אבל אמון בכם, אתם תדעו שהוא נותן אם הוא בא ואומר לך בוא אליי לכוס קפה. אתה נכנס אליו הביתה לכוס קפה וזה צריכים שבוע וחצי, שבועיים להתעניין בו. אתה יודע שגם אם לא תחתום על התאריך במסמך, הוא ילחץ לך יד ובדרך כלל הכל יתקיים מה שלא קורה בהרבה מקרים אחרים. אתה נראה לי אחד בעל ניסיון בעניין. אני אומר לך, אחרי שהגעתי אליו הביתה, הבנתי שהעסק מתחיל להיות רציני. כן. ואלה... אותי לחווה של ההורים שלו, אתה יודע מה זה? זה בכלל. בכלל עוד יותר. אולי רצה להתחתן? כן, רצה להתחתן. בקיצור, יש את יוון שהיא על פני השטח, ויש יוון שהיא חיה מתחת לפני השטח, ואולי הדבר הבסיסי ביותר, שאם אתה מודע לו, זה משהו שהיוונים קוראים לו, ואין את זה בשום שפה ובתרבות אחרת, זה נקרא פילוטימו. יש פה מישהו שדובר יוונית? יוונית. דימיטרי, פילוטימו. כן. בוא תסביר מה זה פילוטימו, אני אגיד לכם ככה, עד היום שאלתי לדעתי 8,000 יוונים, מה זה פילוטימו? אף אחד לא נתן אותה תשובה. אין הגדרה מדויקת. בבסיס. זה מונח שהוטבע במאה החמישית לפני הספירה על ידי פילוסוף יווני, תלס. פילו זה חבר, טימי זה כבוד. לכאורה אתה אומר פילוטימו זה הכבוד של החבר, אבל כשאתה מחבר זה משהו אחר לגמרי. אני אגדיר את זה ככה ואני אשמח לשמוע את ההגדרה שלך. הצורך שלי לעשות משהו טוב עבור האחר בגלל שזה הצורך שלי. זה לא אלטרואיזם. אני מדבר על משהו ביום יום. הפרשנות שלנו כזרים שהם נורא נחמדים הרבה פעמים נובעת מהפילוטימו. דוגמה, אתה הולך באתונה, אתה תייר,
אתה איבדת את הדרך למלון, יווני ילך שמה, הוא יהיה אפילו לקראת מפגש חשוב, אתה תיגש אליו, תראה לו את הכרטיס, תגיד לו, אני לא יודע, יש סיכוי לא רע שהוא יעזוב את הכל ויקח אותך עד המלון. זה פילוטימו. פילוטימו זה שאני עובד במרכז למורשת סלוניקי פה בארץ, ומגיעה מזכירה או מזכיר חדש או מישהו חדש לעבוד כאן, וב-11 אני שומע אותו בטלפון נובח על אשתו שנובחת עליו חזרה, ואני בא ואומר לו, תשמע מה אתה צריך לעשות היום, אני אשאר על חשבון הזמן שלי, אני אעשה את הדברים, לך תגמור את הדברים בבית. זה פילוטימו. פילוטימו זה נהג האוטובוס שלפעמים אני צריך לעבוד איתם, שהוא יודע שזה יום האישה, ואני יודע שהוא יגיע בבוקר, וברור לי שהוא ייתן מחווה מסוימת לכל אישה שתעלה, לא בבחינת שהוא קנה לה משהו בגרוש, אלא שאשתו הכינה לכל אחד זר קטן. פילוטימו זה שאני נוסע לקרטים עם חברים, ואנחנו נתקעים עם ג'יפ על אחד הערים, וגשם מתחיל לטפטף ואנחנו יורדים למטה, מתים מרעב, מגיעים לאיזה כפר קטן שהוא רחוב, ואני רואה איזה חצר עם שולחנות מסעדה, ואני נכנס פנימה ואנחנו יושבים, יש שם 2-3 שולחנות, ויוצאת אישה עם... במה עובדים? עם צינור. ושואלת מה אתם עושים כאן, ואני אומר שאנחנו נתחלנו בגשם והזה למטה, ואנחנו רעבים והתחכו, והיא מביאה אוכל וכו' וכו', ובסוף שאני רוצה לשלם לה, היא אומרת, אל תעליב אותי, זה הבית שלי פה. פשוט נכנסנו לחצר שלה, זה פילוטימו. עכשיו, שאתה מכיר את המושג הזה ואתה מבין אותו בהתייחסות אליהם, שאתה בא ושואל אותם, מה זה פילוטימו? מה שמראה מבחינתם שאתה מכיר אותנו קצת. אתם לא יודעים מה הדבר הזה יכול לעשות. אתה רוצה להגיד לנו רגע מה זה פילוטימו? זה בדיוק מה שאמרת, זה הכי קרוב שיש. וואלה. להיות בסדר, להיות כאילו... באמת במצב גרוע עם מישהו ממוצא פולני צריך. נכון, זה יוצא. אבל חשת את זה בדוגמאות באמת. כן, כן. 2-3 משפטים ברשותכם על המצב היום מאז אוקטובר שלנו. 7 באוקטובר תפס אותנו על הבוקר בנחיתה באתונה. והבנו שאנחנו צריכים לחזור מהר מאוד. זה לקח 3 ימים עד שאל הסכימה לקבל 1,600 יורו לכרטיס חזרה. ולקחה אותנו לארץ, ותמיד אתה חושב שזה טוב שיש חברה לאומית שלך מהבית. אבל 3 ימים האלה, מכיוון שהיינו בקשר גם עם נקרא לזה אנשי ממשל ואנשים אחרים, עד שהצלחנו לצאת, התחילה שם מגמה שנמשכת עד היום. אני אדבר בהתחלה ברמת הממשל היווני. הממשל היווני כבר זמן רב כמדיניות רואה אותנו את ישראל כנקרא לזה בת ברית אסטרטגית, הן ברמה ביטחונית, הן ברמת אנרגיה. אבל זה נמשך כבר כמה שנים וזה מעלה מאוד את היחסים. ב8 לאוקטובר ממשלת יוון בהחלטת ראש הממשלה העמידה לרשות ישראל, וזה עד היום. שדה תעופה ענק, 24/7. חלק לא קטן מהמשלוחי הנשק והסיוע לישראל נוחתים ביוון ומשם ממשיכים אלינו. זה רק כדי להדגים את עומק היחסים ועומק האהדה ברמה הרשמית של היוונית. עם זאת תהייה מאוד גדולה איך נכנסנו למצב הזה ואיך אנחנו לא יוצאים ממנו, ככל שזה מתמשך, ובחודשים האחרונים היינו לא מעט ביוון, ממש כזה הלוך חזור. השאלות שלהם עולות, הן עולות מכיוון שמאחורה יש גם לחץ חזק מאוד של האיחוד האירופי, מה שנקרא לסגת קצת מהתמיכה האקטיבית לחלוטין. הם כן נורא רוצים להמשיך בקשרי סחר ועוד קשרים בהרבה תחומים. בחלק מהמקרים המלחמה הזאת בולמת אותם. אני מרגיש לא מעט אנשים גם בתחום הכלכלה יושבים על הגדר היום, אבל מכיוון שיש תנועה דואלית, מצד אחד נשב על הגדר, מצד שני ארדואן זורק את ישראל לכאורה כבינימט וזה משמח אותנו, אז יאללה, בואו נשתף איתם עוד יותר פעולה, כי האויב של שנינו
יכול ליצור בינינו, ואתה רואה איזה תנועה דו-ערכית ביוון, שהמטרה שלהם לטווח ארוך בתחומים האלה זה הרבה פחות הנדל"ן, שאגב מתחיל להניב לנו צרות לא קטנות בדעת הקהל היוונית, ואני רואה את האנטישמיות שמתחילה להתעורר שם בגין הנדל"ן, בעיקר החאפרים מסביב, כל מיני, וחוסר היכולת שלנו לסתום את הפה. רבותיי, הישראלים ב-2023 היו 1% משוק הנדל"ן היווני. זה מספר עצום. הסינים היו 17%. אתה לא רואה סיני אחד ברחוב, אתה לא שומע יווני אחד מדבר על סיני אחד. אבל אני הולך פה באתונה ושם יש שני ישראלים, אני כבר שומע אותם. וזו בעיה, הנוכחות הזאת היא בעייתית, היא לא פשוטה. מאוד שהקהילה הישראלית, לא היהודית, הולכת וגדלה בטירוף. בייחוד באתונה, אבל גם בסלוניקי. וזה בעייתי. אני רואה בתקשורת היוונית כבר את הנימות הראשונות, היהודים מעלים את המחירים במרכז, היהודים כבר אחראים לאינפלציה, הם לא יודעים להבדיל בין ישראלים ליהודים. הם בהרבה פעמים משתמשים גם באותה מילה עברי. נכון, לא נכון, זה לא משנה. אבל זה העובדה. בטווח הארוך יותר הם רואים אותנו כבסיס לשיתוף כלכלי בשני תחומים. תחום אחד, תחום ההייטק, כמה שזה נשמע מוזר. הם מודעים לזה שאין להם יכולות, אבל הם מסוגלים לספק תשתיות הרבה הרבה יותר זולות. כמה חברות ישראליות כבר בדרך. לשם ברמות ממש של... בסלוניקי בדרום אומרים להכין עכשיו משטחים ענקיים כתשתיות לחברות הייטק ישראליות, וכמובן בתחום הביטחוני ותחום האנרגיה. אם המצב הזה יימשך, אני לא יודע כמה זמן יוון תחזיק מעמד היוון האמיתית. זאת שמקבלת את ההחלטות שמה, אבל בינתיים הם מחזיקים מעמד. כשאנחנו לפני 3-4 שבועות, דני, רואים בדף הפייסבוק, אני חושב, או האינסטגרם, שראש ממשלת יוון, קצת יותר מחודש, שהוא מופיע על רקע דגל ישראלי וכתוב ביוונית, אני ישראלי. אתם מבינים איזה עוצמת אהדה רשמית זה מביע. בארץ כמובן לא שמעו על זה דבר, כי יוון לא מעניינת אף אחד בתחומים האלה. אז זהו. מה שנקרא מקום שאני אוהב, אני בכלל לא אובייקטיבי לגביו, ואני לא חלמתי שנגיע ליום הזה, אני מודה ומתוודה, שבו אני אומר שאם ראש ממשלת יוון יבוא לראש ממשלת ישראל ויציע לו לעשות הסכם לחילופי צרות, שראש ממשלת ישראל יחתום אפילו בלי לראות מה הסעיפים. וזה עצוב בגלל מה שקורה לנו. תודה.